בבקשה. אני נתנת לך פרחים מגינה שלי, ואת נתנת לי אופניים שלך ביום רביעי לקחת ילדים שלי מגן. לא, כי אני לא פרייר. יפה, פריירית. אני לא פריירית. נכון, עכשיו תני לה את הדרישות שלך. בבקשה. רקט חמודה, אני נותנת לך אופניים ביום רביעי. אבל את צריכה לרחוץ את כל הקדים שלי בבית. נשמע הוגן? אוקיי, אבל פעם אחת רק. פעם אחת רק. יפה מאוד. וואלה, חנשי למדה מהר מאוד. תנו לה מחיאות כפיים.